אנחנו כל יום אומרים, יהי רצון לפניך, שתצילנו היום ובכל יום, מעזי פנים, מעזות פנים, בסוף אנחנו אומרים, מיצר הרע, מיצר הרע, משטן המשחית, ואנחנו ממשיכים ומשטן המשחית. מה ההבדל בין יצר הרע לשטן המשחית? היצר הרע זה היצר שבא להגיד לך, שבא לפתות אותך, בוא תעשה עבירות. לך, תעשה עבירות, אל תשמור על העיניים שלך, אל תכבד את ההורים שלך, תדבר לחברים שלך לא יפה, בכיבוד אביהם כמובן, קיצור בכל הדברים, היצר הרע בא להכשיל אותך בעבירות. השטן המשחית הוא שטן שמשחית. למעלה בשמיים אומרים, תשמע, יש את אלדד, נר. השם רוצה להביא לנר מתנה. רוצה להביא לו מתנה. שמע, פתאום יפול לו מאיזשהו מקום, יעשה איזו טעות קטנה, וזה יצליח לו, כל אחד אומר לו שזה לא מצליח לו, פתאום יצליח לו, והוא יראה איזה שפע ענק, שפע פרנסה, מזל, בכל מה שהוא נוגע, הידיים שלו נהיה זהב. השם רוצה להביא לו את המתנה הזה. או זיווג טוב, משהו שלא מגיע לו. אז השם רוצה להביא לו את זה, אז ישר בא החיצונים ואומרים, למה מגיע לנר? למה מגיע לבן אדם הזה מתנה? תסתכל מה הוא עושה אתמול רק. אתמול הוא עבר ברחוב הזה ולא שמע על העיניים שלו. אתמול הוא דיבר לאבא שלו ממש בחוצפה, אבא שלו הלך לישון עם כאב בלב. אז השם אומר לשטן המשחית, אז השטן המשחית אומר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? אי אפשר לתת לו את זה חינם, אז אני אלך ואני אפתה אותו, אני אתן לו ניסיון, בוא נראה אם הוא עומד בזה. ואז יש לבן אדם ניסיון, פתאום הבן אדם הזה אין לו תעסוקה, הבן אדם הזה נכנס לדברים לא טובים, הבן אדם הזה גולש באינטרנט, הבן אדם הזה רואה דברים לא טובים, הבן אדם הזה פתאום חוטף לו איזה קריזה על ההורים שלו, הבן אדם הזה, אז אנחנו אומרים, יש לו ניסיון. אז אנחנו צריכים להתפלל לשטן המשחית, זה שמשחית לנו את המתנה מהקדוש ברוך הוא. שטן שמשחית לנו, אנחנו כל מתפללים שתצילנו מהשטן שמשחית לנו את המתנה של הקדוש ברוך הוא. כי הניסיון, בניסיון שהשם רוצה להביא לך מתנה, השטן עומד בניסיון הזה. הוא לא רוצה, השטן לא רוצה שתקבל את המתנה, והוא עובד קשה. השטן עובד קשה.